מה קורה חברים? ברוכים הבאים למשימת הגולדן. נמצאת איתנו כאן אור מושקוביץ, בת 18 מכפר סבא, שהולכת לאתגר אותי ולגדול שם במשימה הכי מטורפת שיש. אור, את רוצה לספר לנו מה יהיה האתגר הראשון שלנו? כן, היום אני אאתגר אותם במשימה שהם יצטרכו לראות אחד על השני כדור פיינטבול בטווח של 10 מטרים. וואו! אז חברים, בכל משימת גולדן תהיה תחרות ביני לבין שמאי. המפסיד יעשה את המשימה. התחרות להיום היא רולטת קצפת. אחד מאיתנו ישים את הראש פה, ואצל אור נמצאת קובייה. יש שם 1, 2, 3, אוקיי? אם יצא עכשיו המספר 1, נותנים פה לחיצה 1. אם הקצפת תעוף מעולה, הלוואי שיעוף על שמאי. אם לא, אנחנו מתחלפים ואני עומד שם והיא תטיל שוב. יצא 2, 2 לחיצות, וכן הלאה, נראה למי יעוף לפנים. מי שעפה לו הקצפת לפנים, מה הוא מקבל שמאי? פיינטבול לתחת. פיינטבול לתוך התחת. טוב, אז שמאי, אתה מתחיל עם הראש בפנים? אימאלה, רגע, ניתן לאור לזרוק את הקובייה. אור, זריקי את הקובייה. צד, איזה כיף לך. חבר'ה, אם הוא יקבל את הפיינטבול לתחת... יואו, ניצל, די, אני מת. אור, זריקי את הקובייה שוב. יואו, אני מפחד, אחי, אני מפחד, די. יואו, לא, לא, בבקשה, בבקשה. יש, חוזר, יש! עבר לשמאי חזרה. לא, עזר לשמה. יאללה, שים את הראש, אור זריקי. בבקשה. שתיים, יאללה. שים את הראש. זה הרגע שלך, אחי. בבקשה, אלוהים. יואו! עוד אחד, בבקשה. יש! לא מאמין. אפס! די, די, שמה אני מפחד, אחי. יואו! אל, מתאים לי לקבל את הפיינבול הזה בתחת, יאללה, אור זריקי. יואו, מה יצא? שלוש! לא מאמין! לא, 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 לא. נגמר המשחק! יאללה. די, די, די. חג. די, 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 די! יאללה! יש! יש! טוב, את זה בוא. אור, זריקי פעם אחרונה. אימאלה. זריקי, בבקשה, שלוש. שלוש! שלוש, אני לא מאמין, זהו. לא, לא. פיינטבול לתוך התחת. בבקשה, אלוהים, בבקשה. שים את הראש. יו, יו, יו. לחיצה ראשונה. די, אז שמה הפסיד במשימה, הולך לחטוף כדור פיינטבול לתוך התחת. לך תתמכר. יאללה! לא בגע. אני רציני. די, לי יש יותר אחריות ממנו. אל תסתכלו עליי. לך אחורה. אימא, לך. אני מפחד, חכה. לך אחורה. שיהיה, אני פה. עוד אחורה. יואו, אני מחורר לו את התחת. די, די, נו רגע, עוד אחורה. אל תסובב, אני אפגע לך בפנים. לא בפנים. מוכן? נו! יש לי את זה. אהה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 ה יואו, הרגל שלו, ידעתי, אסור לפגוע שם. וואי, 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 תראי את העקום אני. יואו, שמאי, סליחה, אחי, די. יואו, איך ברגל אבל? יואו, אני מת. תביא לי עוד כדור. יואו, מה קרה? יואו, מה אתם מגזים? יואו, תראי. אני בהלם. יואו, שמאי. לך, לך מפה, לך. יואו, אני בהלם. תראה, תראה לי רגע. יואו, תראה איזה סימן. וואי, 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 וואי. אז חברים, רצינו... שם הסתובב. לא, מה, שיראו את זה, לא השקעתי. אז רצינו להגיד תודה רבה לפיינטבול ישראל שנתנו לנו לבוא ולצלם באחד מהסניפים שלהם בארץ. חברים, אם אתם רוצים להיות בפרק הבא של משימת הגולדן במקום אור, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לייק, יירשמו כמנוי ושתפו בוואטסאפ. אנחנו ניצור איתכם קשר ונביא אתכם לפרק הבא.